שוריה בעשרה, דף פג, השור מתחיל בעזרת השם, עשר שורות בדף הקודם, סוף השורה וקמו. למדנו במשנה, אדם מוכר לחברו שלוש אילנות, ומכר לו גם את הקרקע, כי זה נחשב כשדה אילון. מברר את הגיבור וקמו יהיה ביניהם, מה המרחק שיהיה בין אילן לאילן, כדי שנחשיב אותם כשדה אילון. כי אם הם קרובים יותר מדי, אז זה כיער שעומד להתעלש, וזה לא חשוב. אם זה רחוק יותר מדי, אז הם לא מצטרפים. כל אילן נחשב כאילן בפני עצמו. אז נראה כאן שתי שיטות, ולבסוף נראה שיטה שלישית להלוכה. רב יוסף, עומר, רב יהודה, עומר שמואל, מארבע עמויס, לכל הפחות יהיה בין עץ לעץ ארבע עמויס, כדי שתהיה מחרשה לחרוש ביניהם. זאת אומרת, לבד מהגזעים, זאת אומרת בין גזע לגזע, ועד שמוינה, ולא עד בכלל. אם יש כבר שמוינה עמויס בין אילן לאילן, זה כבר נחשב כל אילן בפני עצמו. רוב עומר רב נחמן אמר שמואל משמוינה ועד שש עשרה, המינימום הוא שמוינה, אם יש פחות משמוינה זה צפוף מדי, אין איזה חשיבות של שדה אילון, עד שש עשרה ולא שש עשרה בכלל, אם יש כבר שש עשרה אז כל אילן נחשב בפני עצמו. יש לנו שתי שיטות, עומר ליה באי לרב יוסף רבו. לא לו גלי דרב נחמן שועמם משמוינה עד שש עשרה, דת נען מס ניסן כבוסי. יש לנו משנה כדעתו. אומר הרשב"ם באתר רב יוסף, כידוע הרבה פעמים הש"ס מוזכר, חלית ושכחת שיש כזו משנה. דתנ"ם, <תתנן> <תתנן> המשנה הזו מדברת לגבי כליים. אז הכלל הוא שהתיר אוסרת, כי להכרם אסור לזרוע זרעים ביחד עם כרם. ברגע שיש לי כאן כרם, שזה שורות שורות המינימום, זה שתי שורות של שתיים כנגד שתיים ואחת יוצאת זנב. כנגד שתי השורות האלה, אז זה נחשב ככרם שאסור לזרוע בכל השטח הזה. אבל צריך שיהיה בין שורה לשורה כשיעור הראוי. אם זה צפוף מדי או רחוק מדי, אז לא. למעיס הרשבם אומר שאנחנו לא סוברים זאת כי אנחנו פוסקים כרבי אשיה, שהאיסור הוא דווקא לזרוע חיטו וסוירו וחרצן באותו חור. אבל המשנה הזו הולכת כדעס החוליקים רבי אשיה, שאם יש לזה שם כרם, אז בכל הכרם אסור לזרוע. אם זה אילם בודד, אז מספיק להרחיק שישות עם אמו אחת. אז אומרת המשנה, נויטא אסכרמוי, שיש עשרה אמו על שיש עשרה אמו, בין שורה לשורה, יש מרחק של שיש עשרה אמו. מוטרלובי, זה הרע לשון, כי זה כבר לא נוש... נחשב לכרם, אין קשר בין שורה אחת לשנייה. זאת אומרת שאם זה פחות משש עשרה אמו, אז זה כן נחשב ככרם. אומר רבי יהודה, סייעתא בתנקאמי, מייסא בצלמוי, נשא מקום. בערך עוד שנות אסכרמוי, שש עשרה על שש עשרה אמו, בין שורה לשורה, הוא הרחיק שש עשרה אמו. אז ביניהם הוא יכול לזרוע. והוא יהיה הופך, סיוש תשורוס, לצעדי חוט אז הרשב"א מסביר, צריך שגם ענפים לא יהיו, שיהיה ריק אמו, גם בלי ענפים. לא רק שיהיה מגזע לגזע שש אמו. אז איך הוא עשה כדי שיוכל לזרוע ביניהם זרעים? אז הוא הפך את כל השערות, דהיינו את כל הענפים, לצד. אז הרשב"ם מסביר, למשל, כל השורות היו ממזרח למייריב, ארוכות, ועכשיו זה הולך מצוף לדורם, שורה ועוד שורה ועוד שורה. אז הוא הפך זמורה של שורה דרומית לצד צפון, ושל צפונית לצד דרום, אז האוויר שבין שטור... שתי שורות האלו, ריק לגמרי. כך הוא עשה, שורה כך, שורה כך, שורה כך, שורה כך. אז היה לו, בין השורות היו לו 16 אמור ריקים, גם בלי נוף, שיוכל לזרוע שם. לשון החרס, היו אוי פחס אסור למוקם הזרע, למקום שהוא זרע שנה שעברה, וזורע סבור את החלק שהעבור שנה שעברה. זהו עשה כדי שכל הקרקע תזרע, שנה כן, שנה לא, זה יותר טוב לקרקע. ובואו מאסן לפני חכומי ותירו, דווקא כי הוא ייפך. אם הוא לא ייפך, אז האוויר היה פחות מ-16 עמו, אסור. אז רואים, מפורש, כמו רב נחמן. אומר לה אמר רבי יוסף לאבייה, אני לא יודע מה אתה אומר לי מהמשנה זו. אני לא סובר כמישנה זו. עוד מעט נראה שיש לו שיטת תנועים כמותו רב שמען. ורב מאיו, אני יודע אלא עובדא אבי בדורא דרעבוסה. היה מעשה שהיה בעיר של רועים. שאחד מכר לחברו שלושה אילנות. ולא היה שמואנה עמוס ביניהם. ואוסו לקמי דרב יהודה. ואומר ליה מויכר זיל הבלי ללקח את הקרקע שבין האילנות. אפילו שהיה ביניהם רק כמלוי בוקר וקיילוב. ולאו ידעני, אומר רבי יוסף, כמלוי בקו קלוב קמו. אבל כיבנה שמעת אלו דתנן. כיוון ששמעתי את הברייסה ששנויה על מה ששנינו דתנן במישנה בפרק לא יחפו. לא ייתה עוד אילון סמוך לסודי חברוי, אלא אם כן אירחיק ממנו דלת עמוס. ותונה הלא בברייסה זה שמעתי דלת עמוס שאומרו כדאבוי דסה כרם. אם הוא איתה בקצה שדהו סמוך לשדה חברו, אז כשהוא ילך עם המחרשה הוא ייכנס לשדה חברו. לכן צריך להכניס את האילן פנימה ד' דמויס אז שמעתי, אמינא שמע מינוקם לא יבוקה וקיילוב, ד' דמויס ממילא אני יודע מה עושה שאויו, שהיה רק ארבע אמויס בנילן לאילן, והוא אמר שהוא קורנו קרקע. אז לא כמו שאתה אומר, שאני צריך לפסוק כמו רב נחמן, שהמינימום זה שמונה עד שש עשרה. ולמאייסטייסס מסבירים, הרי הוא הביא מעשה שהמינימום זה ארבע. הבעיה היא מקשה עליו שהמקסימום זה שש עשרה. אז אולי באמת שניהם להלוכה, באמת כמו שרובי יאמר לאלון. מסביר טויספס על פי הגימור אליהלון, שהבעי"ד רבי יוסף הבינו שזה הולך תמיד, שהמינימום זה חצי מהמקסימום. אז הוא אומר, אם אני יודע שהמינימום זה ארבע, אז שמונה זה המקסימום. הבית טוען, לי יש מייס הרב, שמייס בבצלמון, ששש עשרה זה כבר המקסימום זה כבר יותר, אז המינימום זה שמונה. כך היה המסע ומתן ביניהם. אומרת הגימורכי כרב יוסף, מי לא אתנן? למה הבאי אומר לרב יוסף, איך אתה יכול לחלוק על רב נחמן, יש מישנה כמותו? כדעס רבי יוסף אין מישנה. הרי באותה מישנה שהבעי הביא יש סייפה. רב מר ורב שמעון אומרים, לא כמו תנא קאמה ורב יהודה, שעד שש עשרה עדיין נחשב לכרם, לא? אנו יתן אסקרמוי שמוינה עמו ישראל שמוינה, בין שורה לשורה מרחיק שמונה אמות, זה כבר לא נחשב לכרם. רק עד שמונה. אם היה פחות משמונה, אז זה כרם, שמונה זה כבר לא כרם. מוטה לא אביזר הלשום. אז מפורש, כמו רב נחמן. עונה הגימור הבא התכוון להקשות, אפילו אוכל מאיסה עודיף. איך אתה יכול לחלוק לא, כרב נחמי, יש משנה מפורשת שמביאה מאיסה שוער שכך פסקו בצלמון. מאיסה רב זה עדיף. אז צריך לפסוק כך ולא כרב שמן. אומרת הגימור עכשיו כך. הרב יוסף הרי חלק, כי יש לו מאיסה כדס רב שמן. יש לו מאיסה בכפר, בעיר של הרועים. ביש למל הרב יוסף, אליבד רב שמן שהוא סובר כרב שמן, כמו שהסברנו. שמעין אלי מפוזורין ושמעין אלי רצופין. יש לו משנה מפורשת גם לקבי הפיזור, דהיינו שהמקסימום זה עד שמונה עמויס, וגם לגבי רצופין שהמינימום שאסור להיות רצוף, שיהיה לפחות ארבעה עמויס בין לבין. על שניהם יש לו משנה מפורשת. מפוזור אינו דאמורון, המשנה שהבאנו, שהניטי הקרמו ברגע ששמונה עמויס זה כבר לא כרם. רצופין גם, שהמינימום זה שמונה דתנן. כרם הנטוע על פוכוס מדל עמויס. הגפנים אין הבדל ביניהם של דלת עמוס, אינו כרם זה יער, ומותר לזרוע שם, אם הוא מרחיק מכל אילן, כמה צריך להרחיק מאילן בודד. דברי רב שמן. ואנחנו יכולים להגיד אם זה כרם, ורואי נשא הממצאים כאילו אינו הרשב"ם אומר שזה חומר לגבי כליים. שאנחנו אומרים, הרי ממילא הכרם הזה לא יכול לצמוח באופן כזה, אלא צריך להוציא מבין שתי שורות, צריך לעקור שורה אחת. אז אני רואה כאילו שכבר עקרו את השורה, ויש כאן הבדל מספיק בין שורה לשורה. וזה כרם. אז יש לנו גם את המינימום שהוא פוסק בו רב שמעון שזה ארבעה מויס, ואת המקסימום שרב שמעון אומר ששמואנה זה כבר לא כרם. אלו לרב נחמן, לליבד הרבון עונו סבוע כמו חכומים, ששש עשרה אז מפוזורין, ששש עשרה זה כבר נשאר מפוזר ולא כרם, שמין אליה. כמו שהבאנו את המשנה והמאייס בצלמואין. אבל רצופין שמין אליה. מאיפה אנחנו יודעים שלפי חכומים המינימום זה שמונה? עונה הגימור כמו שהזכרנו סבור. מי דלרב שמעם פלגה? כמו שלרב שמעם. אומרים ששמונה זה כבר לא. כמה המינימום? חצי מזה ארבע. לרבו לא נאמר פלגה. ברגע שאנחנו שומעים שלפי חכומים, שיש עשר זה כבר לא כרם, אז מה המינימום? שמונה, שזה חצי משש עשרה. אבל רובך חולק על כך. עומר רובך אילכסה, הוא פוסק לא כמו רב נחמן ולא כמו רב יוסף. אדם קונה שלוש אילנות מחברו, מתי יש לו קרקע? אם יש הבדל בין אילן לאילן, מאה ארבעה זה המינימום. ועד תשע עשרה, שש עשרה כבר לא. למה? ארבעה עובדה דרעבוסה. עטה זין עובדה דצלמין. הוא פוסק לגמרי כחכומים. אקו טוען, לא מצינו שחכומים חולקים עם רבשימה לגבי המינימום. לגבי המקסימום מצינו, רבשימה נאמר שמונה, הם אומרים שש עשרה, הלכה כמותם. לגבי המינימום לא שמענו, והוא לא סובר כמו שהבאנו, שאם רבשימה זה חצי, גם לפי חכומים זה חצי. לא. חכומים סוברים שמארבעה עמוס ועד תשע עשרה וככה לא טנק אבו סיידי רובי, אדם מוכר שלוש אילנות לחברו, כמה יהיו מקורובין? ארבעה מויס, פחות מזה, אם זה יותר מצומצם זה כבר לא, וכמה יהיו מרוחקים ועדיין ייחשב כסוד אילון? שש עשרה, זאת אומרת עד שש עשרה, ולא שש עשרה בכלל. ואם זה באמת כזה הבדל, מארבע עד שש עשרה, הרי זה קונו קרקע וזה אילון שביניהם. אז הרשב"א מוקשה לו, מה זה אילונס שביניהם? אם יש אילונות ביניהם אז זה רצופין, אז זה צפוף מדי. לכן הרשב"א מסדיר את האילנות קטנים שביניהם. יש אילנות קטנים, הם לא חשובים. זה, הוא גם קונה ביחד עם הקרקע. לפי כוח, כיוון שהוא קנה את הקרקע, יובש או אילון, אוי ניק צץ, משלושת האילנות שהוא קנה, יש לו קרקע לנטוע אחר במקומו. אבל אם זה פרחס מכאן, זה צפוף, יש פחות מדי על אדם בין אילן לאילן, או יסר על כן, יש יותר מ-16 אמור, 16 גם לא. אוי שלא כמו בזה, זה, הוא קנה אילן אחד, אחר כך עוד אילן, אחר כך אילן שלישי. אז נכון שכעת יש לך שלוש אילנות, אבל קנית כל אילן בנפרד, אז הוא לא מכר לך את הקרקע. הרי זה לכל לא יישא קרקע ולא יישא אילונוס שביניהם. לפי כוח יו ושוילון עני קצץ, אין לו קרקע, אין לו זכות לנטוע אחר במקומו. הרשב"ם הוסיף כאן שבדף ה-N בייז למדנו לגבי אדם שהקדיש שלוישו אילונוס, אז הוא הקדיש גם את הקרקע, שזה אם יש כזה פיזור של מה תעשור לבייסו, זה הרבה יותר מהשיעורים שלמדנו כאן. אז הרשב"ם אומר, שכאן, יש לנו כאן ברייסא דלוקה ברייסאי, ואין הבדל בין מקדיש למויכאו. וטויסד בדף ל"ו כמירים, שהרשב"ם סותר את עצמו. בדף ה"א באיזה מין הרשב"ם שאין סתירה. כאן מדובר לגבי מויכאו, שזה תלוי בדעתו, אז הוא מוכר קרקע כמה שנצרכת לאילן. לגבי מקדיש, תלוי בעיניקא, לכן השיעור הוא אם זה פיזור של ימת העשור או לבי עשור. ויעד כעת הגימור, כמה ספקות לגבי אדם שמוכר שלוש אילנות. אז קודם כל אמרנו שצריך להיות מ-4 עד 16. איפה מודדים את זה? בואי רבי ירמיה, כשהוא מודד, אם מוקוים קוצר הוא מודד? או אם מוקוים רוחב הוא מודד את, את ה-4 עד 16? אז הרשב"ם מביא שיש מפרשים שמוקו עם רוחב זה כל האחי, כל הענפים. זאת אומרת מהענפים לענפים של אילן לאילן. אבל הרשב"ם לא מסכים עם זה, שרוחב זה ענפים וקוצר זה הגזע. אלא ברור שמודדים מהגזע. רק השאלה היא, האם מודדים? מהגזע, החלק הסמוך לקרקע שהוא עבה, או מהחלק העליון שהוא צר. או מלא רבים בכוסל רבה שתושמע, שמהבינוני הוא מודד, דתנא. הרי חובו שבגפן. יש גפן שהיא כבר זקנה, שאפשר להרכיב בה גפן צעירה כדי לחדש אותה. כשהוא בא למדוד אם יש ארבעה המויז בין גפן לגפן, כדי שילד השיעור כרם, שתיים כנגד שתיים, ואחר כך עשו אינו אין מוידד מודד אלא מעיקר השני. יש פקקים. לגזע של הגפן. יש את הפקק הראשון בליטה כזו, קשר. יש את הבליטה השנייה, יש את הבליטה העליונה. אז לא מהבליטה העליונה שזה מקום צר שם, לא מהתחתונה שזה רחב, אלא מהפקק השני באמצע שזה בינוני. אז זה הדין לאילנות, מודדים מהאמצע שזה בינוני. מביא הגימור כמה ספקות. בואי רב ירמיה, מוכה לוי שלוישו בעדי אילון מהו. אז הרשב"ם מביא שיש מפרשים שהכוונה היא כך. היו לו שלוש אילנות, ומכר לחברו ענף אחד באילן זה. ענף אחד באילן זה, וענף אחד באילן השלישי. האם קודו קרקע או לא? אבל הרשב"ם לא מסכים. כי אם הוא שיער לעצמו בכל אילן את רובו של האילן, רק ענף אחד הוא מכר, ודאי שגם את הקרקע הוא שיער לעצמו. אלא מסביר הרשב"ם, שמדובר, כמו שהזכרנו בדף הקודם, היה אילן שיצאו עמנו בדים, ענפים שהם אה, התרחבו לאילן בפני עצמו, והקרקע עלתה עליהם, היא כיסתה אותם, והם השרישו. אז בעצם שלושה מחוברים מתחת לקרקע, אבל אפשר להסתכל על זה כאילן אחד. מצד שני, יש לנו לפנינו שלוש אילנות. בדף, בדף פי פ"ב, הגימור נקטה בפשיטות שיש שלוש אילנות. על פי מסקונס הגימורי כאן, מסביר הרשב"ו. עומר לרבי מבי קוסי לרבי אשר תושמע, זה פנן, אמרנו שהמינימום של כרם זה חמישה כפנים. שתיים כנגד שתיים ואחת סאיצה זונוב. לכן נקטו כאן גימל כפנים, שיהיה כאן שש. אז הוא אמר, ראינו במשנה כרדנן, המבריך ג' כפנים. אברוכה זה שהוא לוקח אה, ענף מגפן, הוא כופף אותו, מכניס אותו לקרקע, הוא מכסה אותו בקרקע, את האמצע של הענף, את הקצה שלו הוא מוציא החוצה. ולאט לאט הוא משריש, והוא נעשה גפן חדש. ואז קוצצים אותו, ומנתקים אותו מהגפן המקורי. אז כעת, שהוא עשה אברוכה לג' כפנים, יש לנו כאן ממול כל גפן, עוד גפן. יש לנו כאן שישה כפנים, יש לנו כאן שיעור כרם, ויקורי הנירים, זאת אומרת שהם השרישו. רב לא זו רב צודק, הוא סובר שהשיעור הוא כרמר ורב אז אם יש ביניהם, מהשורה המקורית לשורה של החדשים, מדלת דמוס, לפחות דל דמוס ועד שמונה, מצטרפים. אפילו שכל שתי גפנים יונקים משורש אחד, עוד לא חתכו אותם. ואם לאו, אם יש פחות או יותר מהשיעור הזה, הם מצטרפים. אז הוא הדין לשלוש בד אילון, שקונו קרקע, כי זה נחשב כשלוש אילנות נפרדים. בואי רפופה, מה קורה אם אדם מכר לחברו שלוש אילנות, אבל מוכר לו שניים בתוך שודהו, ואיך עוד השלישי על המיצה? הוא צומח בגבול של השדה. המיצה בדרך כלל יותר גבוה או יותר נמוך? מהו? האם זה נחשב כשתיים ועוד אחד שהוא מופלג והוא נפרד, אז לא יקונו קרקע, או לא? זה כן נחשב כשלישיית אילנות וכן קונו קרקע. אם תמצא לא אימא שקונו עוד ספק. היו כאן שתי שכנים, ראובן ושימואן. ראובן, היה לו בקצה שדה ושתי אילנות. לשימואן, היה אילן אחד, שהוא מכר את האילן עם הקרקע שסביבו, לראובן. אז כעת יש לראובן שלוש אילנות. שתיים בשדהו, ואחד בשדה שכנו. הלך ראובן ומכר את שלושת האילנות ללוי. שניים בתור שלוי, ואיכו בתור של חברי. מאי. האם זה נחשב כשלישייה והוא מכר לו גם את הקרקע? או לא, כיוון ששתיים בשדה זו ואחד בשדה אחרת, זה לא נחשב כשלישייה. אפילו שיש הבדל ביניהם, אמרנו מארבע עד שש עשרה. תהי כולי בספק. בואי רבשה. וזה אם תמצא, לא יימר, ששניים בתוך שלא יביאויך בתוך שחווי רואי. אז זה כן קונו קרקע, כן הפסק ממשי ביניהם, מה קורה אם מכר לו שלוש אילנות, ויש בור של מים מכונסים ביניהם, מה או שתפסיק. אם תמצא לא למה שלא מפסיק, כי לא רואים את המים מבחוץ, המסע מים שעוברת בין שלושת האילנות, מהו שתפסיק? אם תמצא לא יימר שלא מפסיקה אמת המים, רשו סורבי מהו. אז הרשב"ם אומר בדרך כלל שסורבים זה שש עשר אמו, אבל שש עשר אמו אמרנו, אין כבר קשר בין אילן לחברו, אלא כוונה לדרך הרבים. מידה דמוס עד שש, עד שש עשרה, פח, פחות מ-16, ולא עד בכלל. האם זה הפסק שיש כאן רבים שעוברים בין האילנות, אז אין כאן שדה אילון, או לא. יש כאן שלושה אילנות, וזה כן שדה אילון. אם תמצא לא ימר שלא מפ זה כבר ההפסקה הכי גדולה שיכולה להיות, שבין שלושת האילנות יש הרכבה דקלים, הרבה דקלים שמורכבים יחד, האם זה מפסיק או לא, כאיכון נשאר בספק. בואי מיני אל מרבי, או לא ארז ביניהם מהו, אז כעת מבינים שהכוונה, אדם מכר לחברו שלוש אילנות, ואחר כך צמח ארז ביניהם, האם זה מפסיק ולא יקונו קרקע, או שזה לא מפסיק וכן קונו קרקע, אבל תמהה גימורי או לא, בירשו סדידי נופק. אם כשהוא קנה לא היה כאן ארז, אז ודאי שהוא קנה את הקרקע. אחר כך שבקרקע שלו צומח ארז, אז יש איזשהו ספק שהארז הזה, אז מה יחזיר את הקרקע לבעלים המקוריים? ודאי שלא, הארז גם שלא. אלו הספק היה, אוי או ארז ביניהם, הוא מכר לו שלושה אילנות, ובין שלושת שלושת אילנות יש ארז שצומח שם. מהו? האם זה נחשב כהפסק או לא? או מרלי קונו וקונו. הוא קנה את הקרקע וגם קנה את הארז, כמו שהזכרנו לעש האילון, שביניהם. והאדריש שמעיר, השבם אמר לאיל, שרק אילנות קטנים שביניהם הוא קונה. אז הוא מתרץ שמדובר כאן בארז קטן, או כארז, כיוון שהוא אילן סרק, אז הוא נחשב כעדש, כעץ שעומד לעקר, כי אין לו פירות, אז הוא כן בטל, ולכן הוא לא נחשב כהפסק, וקונו וקונו. כעת מבררת הגימוריה, כיצד אינו עמדים. שלושת האילנות, באיזה סדר הם יהיו נטועים, כשיש הבדל ביניהם מארבע עד תשע עשרה, שנאמר שהוא קונה את הקרקע, שתי שיטות. רב אומר כשורי, אחד אחרי השני, כמו שהרשב"א מצייר. ושמואל אומר כחצובה, משולש, כמו קנקן שיש לו שלוש רגליים, אחד כנגד אוויר שבין שתי האילנות שמולנו. אומרת הגמור, מה אמדום הכשורי לפי רב, כל קולשקין כחצובו. אם זה כחצובו, שאין הקרקע ראוי לחרישה ביניהם, ודאי שלא שיער לעצמו את הקרקע. אבל לפי שמואל אמרנו מה אומר, כחצובו, דווקא כחצובו. אבל כשור או לא ימאי תאימי, משום דמיסדה, רבין בינתאיון. כשהשלושת אילנות מסודרות בשורה, אז כשבעל הקרקע רוצה לזרוע את שדהו, הוא יכול לחרוש בקלות בין העילנות, הוא ממשיך עם החרישה. הם מסודרים הרי בשורה, אז הוא שיער לעצמו את הקרקע. רק ברגע שזה כחצובה, הוא לא יכול לזרוע בקלות ביניהם, וזה שלישייה, אז אנחנו אומרים שמוכר לא היא קרקע. מה זקיף לו רב אמנונה? ולמען נאמר כחצוב או מי תייבה, אז הסברנו, דלוי מסדרה בן תיו, זה מה שקובע, כיוון שהוא לא יכול לזרז, הוא מכר את הקרקע. אלו מעטו, זובי ליטלס איגה שלוש שיחים רומייסה, סנאים או עתדים. דלוי מסדרה בן תיו, למה? כי הם עשויים כחצובה. אומר הרשבם, לי נראה אפילו שהם כשורה, אבל כיוון שפוחד ל... שקוץ אין עץ בגופו, אז הוא לא רוצה לעבור ביניהם. אז הוא לא זורע ביניהם, אוכן עמד יש לו קרקע, אדם מכר שלוש שיחים כאלה לחברו, אז הוא מכר לו את הקרקע כי אי אפשר לזרוע ביניהם. הרי במשנה ראינו אילנות, לא כאלה שיחים. הוא אומר לאנוך לא יחשיבה. ברגע שהם לא חשובים, זה סתם שיחים של קוצים, אז ודאי שלא מכר את הקרקע, איתם ביחד. אנוך באילנות חשיבה. זאת אומרת, מסביר הרשב"ם לשמואל, לא, לא מספיק זה שאי אפשר לזרוע ביניהם, זה עדיין לא מושהו שמכר לו קרקע. רק שיש את שתי הדברים, גם קודם כל מכר לו שלוש אילנות שיש להם חשיבות, וגם אי אפשר לזרוע בקלות ביניהם, אז הוא מכר לו את הקרקע. אבל אם זה שלוש אילנות חשובים, אבל הם בשורה ישרה, ואפשר לזרוע ביניהם בקלות, הוא לא מכר לו את הקרקע. או שהוא מכר לו שלוש שיחים שלא חשובים, אז גם אם הוא לא יכול לזרע ביניהם, הוא לא מכר לו את הקרקע. אומר את המשנה, והרשב"א מביאים את יוספטה, שכל מה שנראה כאן זה רק מקום שלא נהגו בסתם. מקום שנהגו אחרת, אז הכל כמיניה גמדיניה, מה שכלול במכר. המויכר רויש ביימו גסו, לא עם מוכר ביחד עם הראש עשה רגליים, אם הוא לא דיבר על הרגליים, בשונה מביימו דקו שנראה בסייפה. מוכר עשה רגליים, ומוכר עשה ראש. כמו כן, מוכר עשה קונה מכר את הריאות, שמהריאות יוצא הקנה. לא עם מוכר עשה קובד ביחד עם הריאות, מוכר עשה קונה, למוכר עשה קונה. זה הכל בבייבו גסו. אבל בדקו, אם אין מנהג אחרת, אז מוכרס הראש, אז ביחד עם הראש החשוב, מוכרס הרגליים, שאין להם חשיבות. כך היה המנהג בסתם. מוכרס הרגליים, לא עם מוכרס הראש. מוכרס הקונה, מוכרס הכובד, הרעות יותר חשובות, והם, בדרך כלל מי שקנה את הרעות, קנה ביחד עם זה את הכבד, אפילו שלא דיברו על הכבד. מוכרס הכובד, לא עם מוכרס הקונה. המשך המשנה בעזרת השם בשיעור הבא, עד כאן דף פג.